אני מריחה שאת מגיעה. ואני, מה זה ביחור? שחזרתם לעוד סרטון שלי וברוכות הבאות לכל המצטרפות החדשות לערוץ. כל כך חיכיתי להכין לכם את הסרטון הזה לגבי שואב האבק, העליתי את זה באינסטגרם ומלא שאלו אותי, שלחו לי כל כך הרבה הודעות, מה אני אומרת, מה אני חושבת, אני מרוצה, ולא יכולתי להגיד כי חיכיתי לעוד שואב אבק דומה לו אבל שונה, ורציתי לראות מה ההבדלים ביניהם. אז לא נבזבז עוד דקה מיותרת ויאללה בואו נתחיל. זה בעצם שואב אבק שולחני שמתאים לבונת ציפורניים. הוא קומפקטי, הוא קטן, הוא נוח על השולחן. אני הרבה עבדתי איתו בתקופה האחרונה ואז קיבלתי אותו. יש שוני קטן ביניהם, אבל אני רוצה לעבור על שני המכשירים האלו. אז בואו נדבר קודם כל על המפוח. אתן יכולות לראות שבמכשיר הזה המפוח יותר קטן, וכאן השרבול של המפוח הרבה יותר גדול, שזה אומר שיש לי יותר גמישות לשחק איתו עם הלקוחה. זה יותר קטן ממנו, אבל אין לזה משמעות, כי המכונה נמצאת כאן על השולחן, היד של הלקוחה נמצאת כאן והוא מגיע, כך שזה לא כל כך משנה מבחינת האורך, אין שום בעיה. זה לא מה שייתן לי לקנות את המכונה הזאת בגלל שהשרבול יותר ארוך, אבל חשוב לי להראות לכם את השוני ואת ההבדלים, אפילו שהם קטנים, בין שני המכונות. הדבר הבא, ההפעלה. כאן אני מדליקה בעצם את השואב, וזה הרעש שאתם שומעות, אתן יכולות לראות, לשמוע את הרעש, וכאן אני מדליקה בעצם את המנורת לב. ואותו דבר לוחצת על כיבוי וזה מתקבה. פה אותו דבר, אני לוחצת כאן וזה הרעש שאתן שומעות. עכשיו אני בטוחה שאתן שומעות יותר רעש מפה. למה? כי כאן זה יותר מהר, כאן הוא שואב יותר ולכן הוא הרבה יותר חזק מזה, והלד אותו לד. אבל אם אתן שומעות את הרעש, את ההבדלים, אני אקבל רגע ותשמעו את זה. אתן שומעות שזה טיפלה פחות. אוקיי. מבחינת הניקוי של המכשיר, אז בואו תראו, אחרי שעבדתי איתו, את כל זה אני הייתי צריכה בעצם לנשום את זה. הפתיחה היא בעצם מפה. יש כאן שני תופסנים ואני מוציאה. תסתכלו כמה אבק צברתי כאן בעבודה עם הלקוחות. את כל זה הייתי צריכה לנשום. אז הניקוי הוא מאוד פשוט ומאוד קל. אני מושכת את זה ומנקה את כל הטריסים פה, את כל מה שצבר לכלוך ואבק. תסתכלו את הכמות. פשוט מטורף לראות איך תמיד עבד.
פה אני גם פותחת, יש לי כמו פה אותו דבר כמו כאן, אני יכולה במקום ללחוץ על זה ועל זה פשוט פותחת את זה בצורה הזאת, ואותו דבר מנקה את מה שיש כאן, אותו דבר בדיוק כמו השני. אני כבר רכשתי את המכונה הזאת והשתמשתי בה הרבה, ואני לא אקנה עוד מכונה על השולחן, אבל אם אתן שואלות אותי אם אני צריכה לקנות מכונה, אני אעדיף את זאתי. למה? כי היא שואבת קצת יותר חזק. עכשיו, תוך כדי זה שאני מסבירה לכם ומדגימה, שמתי לב לעוד משהו, כי חשבתי שפספסתי כאן משהו בקשר לשרבול, אבל לדעתי יהיה לי הרבה יותר נוח לעבוד עם שרבול יותר קצר מאשר שרבול ארוך. אני חשבתי שאין כל כך הבדל, אבל אז נזכרתי כשעבדתי עם לקוחה, כל הזמן בגלל המשקל, כל הזמן זה נפל, וכל שנייה הייתי צריכה לסדר את זה ליד של הלקוחה כדי שהכל יישאב. פה השרבול יותר קצר, ואז הוא עומד יציב והרבה יותר נוח מזה. בגדול זה לא כזה משמעותי, כי עדיין הוא שואב ועדיין אני מסדרת ומניחה, אבל שוב, אם הייתי צריכה לבחור מה עדיף מבין שניהם, הייתי מעדיפה את זה. אני יכולה להגיד לכם על השרבול רק בגלל שהתנסיתי עם זה. אם לא הייתי מתנסה בזה, לא הייתי יכולה להמליץ על המכונה מבלי לראות הבדלים עם עוד מכונת שאיבה של שואב אבק שולחני על השולחן. אז בעצם מה היתרונות כאן? היתרונות שהמכונה שלי היא קומפקטית, היא קטנה על השולחן, היא לא תופסת מקום, אני לא צריכה שרבול כל כך ארוך, אני לא צריכה פייה כל כך גדולה, אני בסך הכל מכוונת את זה על היד שלי ללקוחה והכל נשאב לי פנימה. המכונה הזאת טיפה יותר עוצמתית מזאת, ולכן אני עדיף לקנות אותה מאשר אותה. אני כבר קניתי אותה, אז אני עובדת איתה, אבל אם אתן שואלות אותי מה הייתי הולכת לקנות היום, אותה, כי היא קצת יותר חזקה. אז זו בעצם הייתה הסקירה שלי על שואב אבק שולחני לשולחן שלנו. אם זה מומלץ, לא מומלץ, כל מי שהתלבטה ושאלה אותי, כי אני מעלה את זה תמיד באינסטגרם, למי שלא עוקבת אחריי שם, אני ממליצה לעקוב באינסטגרם, כי אני לא מתאפקת ומעלה שם תמיד את הדברים הראשונים שאני מקבלת לפני שאני עושה סקירה ועובדת איתם. אז אני מאוד מקווה שהסרטון הועיל לכל מי שהתלבטה ולא ידע אם לרכוש, לא לרכוש, אם זה שווה, לא שווה, אני אוהבת, אני עובדת ואני ממליצה. אז נתראה כמו תמיד בסרטונים הבאים. תקשיבי, אני מתחילה להתלהב כי היא גם קלה על היד. קלה על היד.